שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו. אתם תמשיכו הלאה ביום ראשון, אבל תשימו לב לדבר מעניין. תשימו לב כבר עכשיו לדבר מעניין. אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. עם ישראל הולך למצרים וזה בכלל לא קל. כשנמצאים במצרים זה מאוד מסוכן. המצרים רוצים להרוג אותם, לגרום להם לשכוח את הקדוש ברוך הוא. אבל יש לנו תשובה אחת תמיד כנגד פרעה וכל מי שרוצה להפריע לעם ישראל תמיד. הפסוק התחיל ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב, אבל אמרתם ביחד איתי מאוד יפה, איש וביתו באו. תזכרו תמיד שכשיש לאיש ולאישה יש המשכיות, יש בית, יש ילדים שממשיכים ולומדים גם הם את התורה, אף אחד לא יכול להצליח כנגד עם ישראל. גם השבת הזאת אנחנו נקרא בפרשת בו שיוצאים ממצרים, אז פרעה אומר תלכו אתם הגדולים שילכו הגדולים, הקטנים הילדים, לא הקטנים אלא הילדים יישארו איתי. אתם הייתם רוצים להישאר אצל פרעה? מה פתאום? הייתם רוצים לבוא עם אבא ואמא וללמוד בבית הספר? אז אתם רוצים בעצם להגיד לו את התשובה שאומר לו משה, בנערינו ובזקנינו נלך. תמיד הילדים וההורים ביחד, ברוח אחת, בלב אחד וברצון אחד להיות קרובים להשם. בעזרת השם תהיה לכם סייעתא דשמיא, שההורים ירבו מכם הרבה נחת, שתדעו את כל התורה ותדעו להתנהג לפיה בצורה יפה כל כך. הרבה הצלחה לכולכם. תודה רבה לרב לאו.